מצווה תף יוטט, מצווה תלמוד תורה. למה אני רוצה ללמוד את זה? זה פרשת השבוע. שייך לפרשת השבוע. תשאל אותי איך מה זה קשור לפרשת השבוע. פרשת השבוע לא מוזכר בכלל על תלמוד תורה, אבל כן מוזכר. ובזמן שמגבי דבר כאן, שעשו רבין אומר, הידיים של יעקב והדרשת ושל יעקב, זה כמו להגיע את התפילה של עם ישראל. שם אנחנו אומרים ככה, הכל כל יעקב ידענו, אז אין הידיים ידי עשו. חז"ל אומרים ככה, אם הכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשו. איך אנחנו רואים את זה מהפסוק? איך לומדים מהפסוק עם... אז הגאון מילנה שם לב לאותיות. הקול הראשון בלי וו, הקול השני עם וו. אז אומר ככה, מזה שכתוב בלי וו, בתורה זה גם בלי ניקוד, אז צריך לקרוא את זה ככה גם. גם. הקל כל יעקב, אז הידיים ידי עשו. אני חשבתי שאפשר לקרוא את זה פשוט גם כן, כי שזה עצם הדבר שיצחק אומר בתמיה ובפליאה, איך זה יכול להיות? הכל כל יעקב ידיים עשו. מזה לבד אתה רואה שזה לא יכול ללכת יחד. מפליאה של... אני למדתי מהפליאה של יצחק, עצם הדבר, והגאון מווילנה מדייק את זה מהמילה הקל. כתוב קל, בלשון קל, נחלש כל יעקב, אז ידיים ידי עשו. כי אין ניקוד ואין וו. אז אתה יכול לקרוא את זה הקל, משם לומד הגאון מווילנה שכאן הרמז, שאם הכל כל יעקב אין ידיים ידי עשו. הדברים האלה, אני רוצה להסביר אותם, למה אני רוצה ללמוד אותה השבוע. א', אנחנו מתקרבים כבר לחנוכה, בחנוכה היא המלחמה על תלמוד תורה. ואנחנו צריכים פה ללמוד את העניינים האלה קצת בגלל חנוכה גם כן. אבל תחילה אני רוצה לדבר על מה שקורה בעולם. יש אומות המאוחדות. למה קמו ארגון אומות המאוחדות בעולם בכלל? החלום היה חלום של שלום. זה היה קודם ליגה ניישן, אחר כך נהיה יונייטד ניישן. הליגה ניישן באה בעקבות מלחמת העולם הראשונה. זאת אומרת, מלחמת העולם מביאות את הרצון של בני אדם לשלום. על הבניין של האום, מה כתוב, אתם יודעים? וכתתו חרבותם לעיתים, זה פסוק בישעיהו, שבמקום חרב יהיה עת חפירה של האדמה. וזה קרה דבר מעניין לפני 13 שנים בערך. תשנ"ב בן זה היה. הגימטריה של אותו שנה זה שלום שלום. אז היה הסכם בין אמריקה ורוסיה לפרק את חלק מהטילים האטומיים, הבליסטיים. ואז היה דבר מעניין. חברת פארקר ביקשה את המתכת לעשות מזה עיתים. אמנם שם זה עיתים עיתי חפירה, אבל גם כן. אמרתי, תראו כמה זה יפה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו אסוציאציה של הפסוק, אבל למה זה לא מתקיים? כי כתוב קודם, לפני הפסוק הזה יש עוד פסוק. כי מציון תצא תורה דבר השם בירושלים. כתוב, והיה באחרית הימים, באחרית הימים זה יצא באמת תשנ"ב, יצא לנו הגימטריה, שלום, והמילה תשנ"ב זה שלום שלום, גימטריה. ולמה זה לא הצליח? היה סימן שאפשר היה לעשות משהו רציני יותר. עצם הדבר שאומנם עתים עת בעין זה עת כתיבה, ועת באלף זה עת חפירה. זה לא אותו דבר, אבל באוזניים שלנו שאנחנו לא יודעים להבדיל בין אלף לעין, זה בדיוק נשמע אותו דבר. זה היה מאוד מעניין. אבל למה זה לא הצליח? כי היה חסר להם את החלק הראשון. כי מציון תצא תורה על דבר השם ירושלים. אבל זה הפסוק בישעיהו לפני זה, ממש לפני זה. פסוק אחד קודם, אם הם היו יודעים א', מה זה ירושלים, וב', שצריך לעבוד את השם, ושלום לא יכול להיות בלי אלוקים. השם של הקדוש ברוך הוא זה שלום. אבל יקרא לו השם שלום, החז"ל אומרים שזה שמו של הקדוש ברוך הוא, אחד השמות של הקדוש ברוך הוא, הכינויים זה שלום. בלי הקדוש ברוך הוא אין שלום. אני רוצה להשתמש במדרש כדי שנלמד את ההלכות של תלמוד תורה קצת, אז אנחנו צריכים לזכור את הסיפור של המדרש בפרשת השבוע.
פרשת השבוע כתוב, היו שני פילוסופים באומות העולם. לא אריסטו, לא אפלטון, לא ארכימדס. מי כן? מילם בן באור ועמדים הסגרדי. מילם בן באור, נפה, הוא היה גם נביא. אני מבין. מי זה עמדים הסגרדי? הלכתי לחפש באקספדיה, לדעת מי זה עמדים הסגרדי. מצאתי שם שתיים, מצאתי כמה שורות עליו, כן. אבל על אפלטון ואריסטו ראיתי דפים. וחז"ל אומרים שהוא היה יותר חכם מכולם. שאלתי את עצמי למה. כן, הוא הבין מה זה עם ישראל. מה שהוא התעניין להתעסק להבין מה זה עם ישראל. אומר המדרש כך. באו אליו כל אומות העולם. איך זה יכול להיות? היום הוא כל אומות העולם. פשוט. יש בניין האום. אמנם הקדוש ברוך הוא השתמש בבניין האום פעם אחת. איפה זה לקס אקסס, רבי שהיה? לקס אקסס בארצות הברית, איפה זה? לקס אקסס. לקס אקסס, זה בניו יורק. איפה? זה במנהטן? זה לא, זה אפסטר. כי זה היה בבניין האום פעם, שם הכריזו על המדינה. שם הכריזו על המדינה, לכן הוא זוכר את השם, אני זוכר את השם. אז בתש"ח, אני זוכר שהודיעו לנו שבלקס אקסס החליטו על המדינה. זה היה הבניין הראשון שלנו, אחר כך זה עבר למנהטן. כן. כן, אז יש בניין גדול של האו"ם, ושם יש נציגים מכל העולם. זה מעניין מאוד. המדרש מספר לנו כך, תודה. המדרש מספר לנו כך, שהוא היה חכם גדול. למה? כי מכל העמים ביחד התאספו אצלו. אני לא יודע איך זה היה בזמנם. זה נראה לי מאוד דבר שצריך הסבר. אני לא יודע להסביר את זה, איך בזמנם. אפשר היה להיכנס את כל העמים ביחד. היום זה פשוט, יש תקשורת טובה ויש פשוט ויש גם אפילו מקום שכולם מתאספים ביחד, זה יונייטד ניישן, זה האומות המאוחדות. מה עושים שם? לא מעניין אותם, לא דאעש ולא כלום ולא כלום, יש רק דבר אחד ביחד, מדינת ישראל, זה מה שחז"ל אומרים שם. יכולים אנו לעשות צרות לאומה הזאת, זה מה שמעניין אותם, שום דבר. לא אבולה וכל הצרות האחרות שיש היום בעולם. הבעיה היחידה זה מדינת ישראל. למה? לא יודעים, אלוהים אומר אפילו שהכל יהיה בגלל. סיבה אחת פשוטה בעיניי, זה בעיניי, זה לא כתוב כל כך מפורש, אבל אני אגיד לכם למה. אני יודע מהניסיון. מורה בבית ספר, אם הוא עובד טוב, אם התלמידים אוהבים אותו. אם הוא עובד רק בשביל המשכורת, לא אוהבים אותו. בדרך כלל, תזכרו שהייתם פעם בבית ספר. לפעמים כבר עברו הרבה שנים ושכחתם, אבל תזכרו על איזה מורה אהבו התלמידים ואיזה מורה לא אהבו. בדרך כלל זה היה ככה. כשהמורה השקיע בתלמידים באמת עם כל הלב, אהבו אותו. אתה זוכר עוד לפני 70 שנה מה שהיה בבית ספר? כל הסוגים. בדרך כלל. כל ההיסטוריה. יש מורה טוב, יש מורה טוב. כן, אני מדבר את הסימפתיה למי נותנים בדרך כלל למורה שמשקיע את התלמיד. כן. למה שונאים אותנו? כי אנחנו לא מורים טובים. לא מלמדים את העולם. באותו פרק כתוב שנערו כל הגויים לדעת את דרכי ה' לבית המקדש. נכון שאז הם יבואו אלינו ללמוד, ואז נלמד אותם. אבל היום גם צריכים לצאת ללמד אותה, את הגויים, לעשות, להכיר את הקדוש ברוך הוא, כמו שאברהם אבינו עשה. אברהם אבינו היה הולך ממקום למקום ללמד את הגויים, לא דווקא יהודים, עוד לא היה יהודים, את הגויים, להאמין באלוקים. לכן המדרש אומר שאם לא נאמין אם לא נלמד את הגויים להאמין באלוקים, הם ילמדו אותנו מיסיון. הם יעשו לנו מיסיון, זה יהיה לאור נשאר, הם יעשו לנו מיסיון. אין ואקום בעולם, או שאנחנו מלמדים אותם, או שהם מלמדים אותנו להפך. אז באו"ם יש רק בעיה אחת, עם ישראל. יותר מ-90% מהנאומים באו"ם זה היה נגד מדינת ישראל. אתם יודעים איזה מספר פנטסטי זה? שימו לב למספר, שכך קראתי, מספר ממש לא יאומן, ש-90% מהנאומים באו"ם זה נגד ישראל. זה בדיוק מה שהתקיים במדרש. אמר להם,
צור ראו, אתם רוצים להילחם נגד מישהו, צריך לדעת איפה הכוח שלו. איפה הוא שלח אותם? צור ראו בתי כנסיות, בתי מדרשות. אם מצאתם תינוקות מצפצפים ומהגים, אין אתם יכולים להם שכך הבטיחה מביאים עם הכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשר. שלח אותם לראות את מבינתו או לא. זה הכוח שלנו, וזה צריך להבין באמת. עכשיו נלמד את המצוות תלמוד תורה כדי להבין באמת מה זה כל כך חשוב ללמוד תורה. זה לא דבר פשוט. מה זה לימוד תורה? מדוע זה כל כך חשוב? זה לא רק לימוד מעשי. אם היית אומר לימוד מעשי, הגמרא אומרת, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אתה צריך לדעת הלכות, אם אתה לא למד את הלכות, איך תדע מה לקיים את דבר השם? המילה תורה זה מלשון גייד, מורה דרך. מורה איך לחיות, המצוות. לכן רש"י מתחיל, לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא בחודש הזה לכם ראש חודשים, שהיא מצווה ראשונה שהצטוו בישראל. מצווה שהצטוו בישראל לקיים אותה. משה רבינו איך זכה להוריד את התורה לעולם, מלאכי השרת התקוטטו איתו, לא רצו לתת את התורה, אמרו, לא כבודה של התורה להינתן לבני אדם. איך הוא שכנע אותם? הוא שאל אותם, מה כתוב בתורה? כבד את אביך ואת אמך, יש לכם הורים? כתוב שם שבת, יש לכם מלאכה שאתם צריכים לשבות בשבת, יש, אתם נמצאים בזה. שאל אותם כל השאלות האלה, אז מה אתם צריכים את התורה? תשתקו, אל תקעו את התורה, וככה הוא זכה לנו את התורה. זאת, אם אתה אומר תורה ללמוד מה לעשות, זה אני מבין. אבל מה זה תורה? פשוט מאוד, דברים שלא לא להלכה, אנחנו לומדים את בית שמאי, אף פי שלך כבית הלל, אנחנו לומדים גם בית שמאי, גם את השיטות שנדחות מהלכה. וגם דברים שהיו פעם, את דיני בית האוהל המשכן. מה זה מעניין היום על המשכן? על המשכן זה לא בית המקדש שיהיה לעתיד לבוא. אנחנו צריכים להבין מה זאת המטרה. רמח"ל אומר, מה זה תלמוד תורה? הוא אומר, זה אור שמאיר את הנשמה. כוח מיוחד, כוח רוחני מיוחד שאנחנו לומדים תורה. היום שברתי קצת את הראש, בקשר לנושא של חנוכה קצת, זה שני חנוכות יש. יש חנוכה ארץ ישראלית, מלחמה של החשמונאים, חנוכת הבית של המזבח, כמו שאנחנו שרים. אשכנזים שרים חנוכת המזבח, אבל החנוכה הבבלית היא רק שמן, נס השמן. לא מזכירים את המלחמות, אפילו לא את חנוכת הבית. לא את חנוכת המזבח, לא חנוכת הבית. בגולה, מי הציל אותנו? הגמרא אומרת ככה, במחשכים הושיבני כמתי עולם. היה חושך גדול בגולה. אין לנו בית המקדש, אין לנו ארץ. מי יראה זה? תלמוד בבלי, הגמרא, דווקא הגמרא. וזה מעניין, הגמרא זה פלפולים רבים. איך המילה הראשונה של הגמרא, אתם יודעים איך היא מתחילה? הייתה נכון אפילו המשנה קודם. איך מתחילה המילה הראשונה של המשנה, אתם יודעים? מאימתי. מאימתי. זו שאלה, למה לא כתוב זמן קריאת שמע כך וכך, אלא מה כתוב? קודם כל שואלים, מאימתי. אחר כך אומרים, למה לא להתחיל להגיד זמן כי השפע כך וכך? לא, זה בכלל לא מסודר הגמרא, הגמרא מאוד מאוד מורכבת. למה? למה הגמרא מערבת כל מיני נושאים ביחד? נדמה לי שיש לי שהתשובה צריכה להיות כך, ככה אני הבנתי את הנושא הזה, ששאלתי את עצמי, למה הגמרא מאוד מורכבת וקשה מאוד ללמוד אותה? מי שלא, ופה תבינו את הסוד של הדברים. גמרא זה לא אינפורמציה, גמרא זה חיים. החיים הם בולבלים. בחיים יש מעורבים כל מיני דברים. הגמרא מלמד אותך לחיות בתוך הבלגן של החיים, שתחיה את הגמרא. לכן זה בלגן, זה כמו החיים. החיים זה בלגן. החיים הם מעורבים כל מיני דברים. זה לא אקדמאי, הגמרא זה הפוך מאקדמאי. סדר אקדמאי, אני קצת, אני לא מכיר מספיק את אקדמאי, אבל ראיתי, אני כתבתי מאמר לאקדמאים, לא אהבו את זה. זה לא היה מסודר, לא סידרתי את המקורות.
איזה שנה זה יוצא ומה זה. זה חיים. התורה מראה זה חיים. בכלל לא, זה לא ספרות מדעית, זה ספרות של חיים. לכן יש שם כל מיני עצות של חיים, גם עצות רפואיות, עצות מסחריות, כל מיני דברים. למה? הגמרא זה החיים. חוץ מה שהרמח"ל אומר, שזה אור שמיימי מיוחד, שזה מאיר את הנשמה, אני חושב שיש כאן את הנקודה הזאת גם כן, שיש פה דבר מעניין מאוד, והוא מה שאני מסביר לכם עכשיו. הגמרא בנויה חיים, והחיים הם בלגן. בבוקר אתה הולך להתפלל, אחר כך יוצא לעבודה, פה אתה אוכל, פה אתה ישן, פה אתה פוגש אנשים, פה יש לך בעיות. הגמרא היא למעשה דמות של חיים של תורה. ולכן היא בנויה בצורה מאוד לא מסודרת, ממש לא מסודרת. ועכשיו תבינו, את אנשים שלמדו גמרא וחיים את הגמרא נהנים, זה אחד מהדברים הכי חשובים להם. כשאני שואל את הנכדים שלי, מה אתם לומדים? תמיד הם מספרים לי הגמרא. אני שואל אותם, מה עם החומש, מה עם הדברים האחרים? תמיד הגמרא מספרים לי. אני שואל אותם, מה אתם לומדים? אומרים לי, גמרא כזאת וזאת. אמרתי, רק גמרא זאת וזאת? ומה עם החומש, מה עם זה? לא, זה מה שהם זוכרים. כשאני שואל אותם, מה אתם לומדים? התשובה בדרך כלל, איזה גמרא הם לומדים. ולא איזה חומש הם עוסקים, ולא איזה הלכות הם לומדים. תמיד את הגמרא. לעומת זאת, בבית ספר ממלכתי דתי, הדבר הכי שנוא זה גמרא. אם לא חיים אותה, זה פשוט בלגן. אני זוכר את הילדות שלי, היה לי קשה מאוד ללמוד גמרא. זה בלגן, זה לא מסודר. אני אהבתי ככה לקרוא בשיטתית, הייתי אוהב לקרוא רמב״ם. כי רמב״ם מסודר, לקרוא גמרא, בלגן. אבל זה פשט של החיים. כי הם חיינו וחיינו. כי החיים הם לא מסודרים. אתה פה, יש לך... פה יש לך, באתי לישיבה, היה לי הפקק היום, כן? זה לא לפי התוכנית. הייתי תקוע בפקק. זה החיים, החיים הם בלגן. הגמרא בלגן. זאת אומרת, תחיה עם התורה בכל מצב שהוא. זה יסוד הגמרא. ולכן זה חשוב מאוד, הגמרא. ויותר מזה, אני אגיד לכם משהו דרמטי אפילו. יש שני חנוכות. חנוכה של התלמוד בבלי וחנוכה של המדרש. המדרש אומר מדליקים נרות בגלל המלחמה. הבבלי אומר מדליקים נרות בגלל נס השמן. למה? בארץ ישראל אתה היית חי עם בית המקדש, עם מלווה. אז מדברים על זה, בבבל אין את זה. אז יוצרים עולם תיאורטי, וזה יחזיק אותם. יותר מזה, גם החזרה לארץ ישראל כתוב, ושוב השם שיבת ציון היינו כחלומים. בלי חלומות. אם אנחנו היינו רק עם הריאליה של הגלות, אוי ואבוי היה. היינו בעולם של חלום. בפסיכולוגיה יש כנראה מציאות כזאת שיש אנשים מסכנים שטוב שיהיו בחלום, כי הם יהיו במציאות היומיומית שלהם, הם יהיו עבודים. אני מכיר סיפור כזה שרופא אמר, רופא נפש אמר, הייתה לו פציינטית משוגעת, שכל יום בא לספר לו שמגיע לה מזל טוב, נולד לה בן. הוא התלבט בהתחלה, אולי כדאי לעשות אותה נורמלית, אמר, אם אני אעשה אותה נורמלית, תהיה הרבה יותר גרוע. שתישאר עם החלומו שכל יום נולד לבן, מגיע למזל טוב. למה? זאת אומרת, בגלה היינו חלמים. היינו כחלמים. בלי החלום ש... איך הייתי מחזיק מעמד? אני יודע שבשואה היו אנשים שהחזיקו מעמד בגלל שכל רגע חיכו שהמשיח כבר מגיע ויוציא אותם מהשואה. בלי זה אי אפשר, הרבה פעמים אתה לא יכול להתקיים, בלי לחיות את ה... לכן אני חושב שזה הפסוק, מה שאומר. ושוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים, אז מתגלה שהחלום שאנחנו חוזרים לארץ ישראל, רק צריכים קצת להתפכח, אנחנו קצת יותר במציאות, אנחנו כבר באמת חוזרים לארץ ישראל, לא רק בחלום. טוב,
זה כבר נושא בפני עצמו, זה לא הנושא שלנו. עכשיו אנחנו נבין, כשאתה לומד תורה, אתה חי בעולם בפני עצמו. אתה יכול לחיות בעולם בפני עצמו, עולם של, של תורה. איך אתה יכול לשבת בישיבה 70 שנה ולחיות? אם זה יהיה רק אינפורמציה, אי אפשר ב-70 שנה רק לספג אינפורמציה. אבל אם אתה עוסק בצורה של חיים, זאת אומרת, עולם התורה יצר לך עולם בפני עצמו. אני חושב שזה עומק הפשט של הגמרא. הגמרא אומרת, מיום שחרב בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דל אדמות של הלכה. כשאתה חי בתורה, רק ככה אתה עוד יכול להחזיק מעמד מבחינה רוחנית. אלה שלא למדו, וזה מעניין, יש סטטיסטיקה ברורה, מקומות שלא למדו גמרא לא יחזיקו מעמד בידתם. ותמיד צריך היה להבין, למה הגמרא החזיקה אותם? למה לא הרמב"ם והשולחן ערוך לבד יצא להחזיק אותם? למה הגמרא החזיקה אותם? ככה קראתי, שבמקומות שלא למדו גמרא, היהדות לא החזיקה מעמד. מה הגמרא כל כך חשובה? הגמרא זה דרך, זאת אומרת, היא מכניסה אותך למערכת חיים מסוימת. כשאתה חי, מה שאמרתי, מה החזיק אותנו בגלות החלום? היינו כחולים, זה הפסוק. ושוב השם, שיבת ציון, היינו כחולים. שמתם לב למה שאתם אומרים תמיד. מה? היינו כחולים, החלום כאן היה חשוב מאוד. חיינו בחלום, וזה הציל אותנו. בגלה מה היה לנו? כלום. הגולה הייתה דלה ביותר. בלי החלום הזה של, של, של משיח, של ארץ ישראל, של הכל, אי אפשר היה להחזיק מעמד. הגמרא נותנת לנו מערכת חיים שלמה שהיא למעשה אלטרנטיבה כאילו לחיים הריאליים. ככה אני מרגיש. לכן אני הבנתי שיש שני חנוכה. חנוכה של ארץ ישראל היה בעיקר הדגשה על המלחמות. תסתכלו בסידורים, יש דבר מאוד מעניין. הספרדים אין להם בכלל מלחמות. הם בבבל היו, אין להם שום מלחמות. הם השמיטו, אצלנו כתוב על הניסים והנפלאות על המלחמות שעשית על אבותינו, להם יש במקום מלחמות, יש רק נחמות. שלוש פעמים, בכל המקומות שאצלנו אנחנו לפחות מזכירים את המלחמה, לא מפרטים אותה כל כך, אבל את זה הם לא יכולים למחוק. בימי מתתיהו בן יחנן כהן גדול לשמונה יבניו, שזה כנראה חובר בארץ ישראל, תסתכלו טוב שם, אין שמן. כל הסיפור הזה אין שמן. לא עוסקים בניסים, עוסקים בריאליה, עוסקים בחנוכת המזבח. ארץ ישראל עוסקים במלחמות על קידוש השם. וזה מעניין גם, זה, אפילו בדורות המאוחרים אתה מרגיש את השינוי הזה. הרב צבי הירש מדינוב בא לבני סוסו, עשה תפילה מיוחדת לחנוכה. לפני הדלקת הנרות. ובתפילה שלו כתוב, אשר הראו נפשם למות על קידוש השם, והקדוש ברוך הציע בידם. עוד פעם מלחמה. בנוסח התפילה של הספרדים לפני הדלקת הנרות, יש רק שזה ייחשב כאילו הדלקנו נרות במנורה של המקדש. הכל רק חלום, כי לא היה מלחמות ולא היה בית המקדש, אז היה צריך הכל ליצור עולם כזה של מחשבה, וזה הגמרא נותנת לנו את האפשרות לחיות את ה... ככה אני הרגשתי. אני רוצה... את מסכים או שזה נראה לך, זה מדי דרמטי מה שאני מדבר? זה חלק. מה? זה חלק. חלק זה רק לא... רק לחלום, כן. הגמרא נתנה לנו, במקום חלום, היא נתנה לנו עולם אחר. עולם מציאותי של חקירות, של דרישות, של חיים. חיים מלאים בצורה תיאורטית. זה סוג של חלום. זה סוג של חלום. זאת אומרת, התורה יכלה למלות אותנו וממש במקום החיים הריאליים של יום יום, וזה מה שהגמרא התכוונה, ככה אני מבין שזה הגמרא התכוונה, מיום שלך בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דעת אבא שלך, אין לנו בית המקדש, אז מה נותן לנו את הכוח לחיות? מה שלמדנו את הגמרא, וזה נתן לנו חיים שולחניים. וזה יצא, אני אתן לך גם אבסורדים. למשל, אתן לכם שדוגמה מוזרה ביותר. בשבילי היא מוזרה, רק עכשיו שמתי לב כמה זה מוזר. השאלה היא למה 8 ימים, שאלה בית יוסף. הנס היה רק 7 ימים, כי יום אחד היה, אז כל, אתה יודע, יש נדמה לי 120 תירוצים על זה. וכשאתה בודק במקורות, הכל נופל.
שמונה ימים בגלל שככה ערך להם לבנות את המזבח. לא הנס ולא כלום, לא מזכירים את הנס. הם מזכירים את הנס, אבל לא בגלל הנס עשו את החנוכה. שמונה ימים עסקו לבנות את המזבח החדש, לכן חגגו שמונה ימים. אז כל הקושיות נופלות. אז מה? אז האם מפסידים עולם שלם? נדמה לי 120 תירוצים יש. כל ה-120 תירוצים האלה, חבל עליהם. לא. זה באמת יצר לנו אפשרות אינטלקטואלית לחיות את חנוכה בצורה כזאת. תראה כמה פלפולים יש סביב לחנוכה על הנושא הזה. ובשעה שאם אני אגיד לבן אדם, אתה מדבר שטויות, כי זה לא הסיבה בכלל, אני הרג אותו, אבל זה לא ככה. זה היה מבחינה אלטרנטיבה לחנוכה של ארץ ישראל. אין לנו בית המקדש. אז התפלפלנו בשאלה הזאת, וזה נתן לנו המון חומר, לא, וגם המון חומר רעיוני נוצר בעקבות זה, רעיוני ומוסרי. למדנו המון מוסר מהשאלות האלה. המון שאלות הלכתיות נבעו מהמחשבה הזאת. זה מה שאני רוצה לטעון, שזה יצר לנו עולם עולם חלופי. זה אחד מהדברים שאני כעת שובר את הראש איך להבין את זה. אני ראיתי שיש שתי חנוכות. ממש עכשיו אני עסקתי, חקרתי את החנוכה במקורות, הגעתי למסקנה שיש שני חנוכות. יש חנוכה בבלית ויש חנוכה ארץ ישראלית. אבל אנחנו בני בבל, אז אנחנו משתמשים בחנוכה הבבלית של הנר, שמן, שזה הכל. אבל אני בדקתי את החנוכה ארץ ישראלית במקורות, את המדרשים, את הספרי ההיסטוריה של חשמונאים וכל אלה, את מגילת תענית, הכל, אפילו מגילת תענית. הכל מראה שהחנוכה ארץ ישראלית היא אחרת לגמרי. בגלל חנוכת המזבח, ומעניין שרק אנחנו שרים את זה, לנו יש בסידור מאור צור, לספרדים אין את זה. הספרדים היו בבבל, הם לא היו שייכים למלחמות, שם היה להם אוטונומיה וריש גלותה. בבבל היה להם יחסית חיים של מנוחה, לכן הם במקום מלחמות כותבים נחמות. בסידור של הספרדים, שימו לב, איפה שכתוב אצלנו מלחמות, שם כתוב נחמות. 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 זה מאוד בולט. זאת אומרת, לנו היה ריאליה של המלחמה, וגם זה נותן את ההשלכות עד היום. זה שמעניין, זה מעניין שזה עד היום שזה השלכות. מי עושה את המלחמות, מלחמות הדת? מי נלחם על קברים? מי נלחם נגד גזבנות? מי נלחם נגד נתוחמיתים? וכל אשכנזים. כי אצלם בסידור יש לנו מלחמות, לספרדים אין מלחמות. זה מעניין מאוד החלוקה הזאת. בבבל נקברו החשמונאים. אין, בספרות הבבלית אין חשמונאים. עכשיו חזרנו לארץ ישראל, לחיינו, עשינו את תחיית המתים מסוימת לחשמונאים. יש מושב חשמונאים. אפילו היה ברית חשמונאים גם כן, היה מחתרת נגד הממשלה, מחתרת דתית, ניסו לעשות מחתרת. חזון יש היה נגד, אמר להם, אל תן, לא תצילו. איך קראו לעצמם? ברית חשמונאים. חשמונאים, זאת אומרת, היה תחיית המת, אבל זה קצת לא משמח. יש שני ספרים שתרגמו את המקורות ההיסטוריים. אחד קוראים מכבים, והשני חשמונאים. אותו ספר, בא בשתי צורות היום. הדתיים קוראים לזה חשמונאים, והלא כך דתיים קוראים לזה מכבים. למה? זה מעניין מאוד. החשמונאים היה להם גם הצלחות רוחניות, אז הם חשמונאים. היה להם גם כישלונות, השמות שלהם היו בסוף בבליים, יוונים אני מתכוון. אז יש מכבי. מכבי זה ספורט, חשמונאים. תראו כמה זה מסודר יפה. המושב הדתי שיש שם ישיבה קוראים חשמונאים. איפה הצבא גר? במכבים. יש עיר של מכבים רעות, שם גרים חיילים.
הישיבה נמצאת בחשמונאים והחיילים נמצאים במכבים. אז לכן אני אומר שכאן, בבבל היה להם חנוכה של תורה בלבד. בלי הריאליה. בוא נקרא עכשיו את ההלכות ונראה את החינוך. המצווה תף יוטט, אני רוצה לקרוא עכשיו בפנים את החינוך. שנבין מה זה לימוד תורה. זה לא רק ידיעת אינפורמציה, אלא זה יצירת חיים רוחניים. מציאות של יציאת חיים רוחניים, שאפשר לחיות, להמשיך לחיות בגולה. זה מה שהגמרא אומרת, במחשכים הושיבני כמתי עולם, זה תלמודה של בבל. מי נתן לנו את הכוח להישאר בגלות בתוך החושך? תלמודה של בבל דווקא. למה תלמודה של בבל? תלמודה של בבל זה משונה מאוד, כמו שאמרתי לכם, מלא את הרובד של שאלות ותשובות ועיצות וכל מיני סיפורים. פשוט כי זה חיים. זה היה מין אלטרנטיבה לחיים של ארץ ישראל. בית המקדש, זה היה חיים ריאליים גם כן. מלחמות עד קידוש השם, בניית מזבח. בבבל אין את כל זה, אז היה צריך לעשות חיים אלטרנטיבה של חיים רוחניים בלבד. דל אדמות של הלכה. נראה את לשון החינוך עכשיו. תו יוטט, מצוות תלמוד תורה. מצוות עשה ללמוד חוכמת התורה וללמדה. פה כתוב עוד יסוד גדול מאוד, שהתורה, וכתוב עוד יותר חריף, שימו לב איך שכתוב בחומש. ושיננת לבניך ודיברת בה. קודם תלמד, איך זה יכול להיות? קודם אדם לומד, אחר כך מלמד. לא. שיננת לבניך, זאת אומרת, אתה צריך ללמוד כבר כשאתה לומד, אתה צריך לחשוב ללמד. אתה לא לומד לעצמך, אתה לומד בשביל ללמד. לכן קודם כל מזכירים ושיננת לבניך. אחר כך דיברת בה. לכן כתוב במצווה היא, אומר הרמב״ם מה המצווה? ללמוד תורה וללמדה. זה חלק מן המצווה של ללמוד תורה, ללמוד אותה בצורה כזאת שאתה תלמד אותה הלאה. אם זה חיים, אתה צריך להעביר את זה הלאה, את החיים. זה לא אינפורמציה, זה חיים. אדם צריך להעביר את החיים הלאה, לבן שלו. כמו שנתן לו את החיים הגשמיים, הוא נותן לו אוכל, הוא צריך להעביר לו את החיים המוכנים גם כן. ללמדה. כלומר, אז הוא אומר, כיצד נעשה המצוות, נשמור ממה שנראה כמנה, אחר כך, זה דבר אחד, הדרכה, ספר חוקים, מדריך. תשימו לב, דבר נפלא מאוד. מי לומד משפטים אצל הגויים? מי שרוצה להיות עורך דין או שופט. בפקולטה למשפטים לומדים משפטים. אבל ילד מתחיל ללמוד את המשפטים? אף ילד לא לומד את המשפטים. אצלנו מתחילים פה בקם, בבשרה, סנהדרין, הכל, כבר בגיל הרך ביותר. בבית. מה? בבית. הוא לומד בבית. משפט... חוזים? משפטים בתערכה, הוא לומד בבית. זהו, אצלנו לומדים כבר את החוזים וכל הדברים האלה בתוך חדר כבר. לפני חדר. כן, אבל נדבר על לא, חוזים, בבית אין חוזים, הגמרא בבטרה שמדברת איך כותבים שטרות. כל מיני חוזים וכדומה, זה אין בעולם, זה רק עורך דין לומד, מי שרוצה להיות שופט או עורך דין לומד בפקולטה משפטים, אבל שכל העם לומד משפטים, אין דבר כזה בעולם. רק אנחנו עושים ככה, מתחילים בו מציע, בתור ילד בו מציע. למה? כי כל זה מחדך אותנו לחיים אחרים לגמרי. אז בואו נראה הלאה. גם עכשיו, זה קודם כל לדעת מה לעשות. עכשיו הוא מוסיף עוד, ולדעת גם כן, משפטי התורה ועל כיוון האמת, סתם להבין את התורה. משפטי על כיוון, ועל כל זה נאמר, ושיננת לבניך, ואמרו זכרונם לברנך, בניך אלו התלמידים. תלמידיך. לכן אתה מוצא שהתלמידים קוראים בנים, שנאמר, ויצאו בני הנביאים, ושם נאמר, ושיננת, עוד דבר שיננת, מה זה שיננת?
שיהיו מסודרים בתוך פיך, כשאדם שאלך הדבר אל תהיה לגמגם לו. אז ככה כתוב, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. זה אחד מהדברים החשובים שאדם יש לו תורה שרכש בחיים בעולם הזה. אל תגמגם אלא תאמר לו מיד, נכפלה מצווה זו במקומות רבים ולימדתם ועשיתם למען ילמדון, לימדתם אותם ובניכם כל פעמים. שורש מצווה זו ידוע, כי בלימוד ידע אדם דרכי השם יתברר וזולתו לא ידע ולא יבין עכשיו כבימה. אבל חסר קצת פה מה שדיברנו קודם, אולי זה מתוך ההלכות נוכל להבין את זה. הספרי שואל, כעת אהבת את השם אלוקיך, איך תאהב אותו? תעסוק בתורה. מתוך דברי תורה תגיע גם לאהבת השם. הרמב"ם מביא הסתכלות בבריאה, איך אדם מגיע לאהבת השם? הוא אומר בעיקר להערצה. קשה לנו להאמין לאהבה, אהבה התקשרות עם הקדוש ברוך הוא. זה לא קשר טבעי גשמי, אלא יותר נובע מתוך הערצה, מתוך שאתה רואה את הגדלות מעשיו, תתבונן בכל היצורים, מה שהקדוש ברוך הוא ברא, תתפעל מהקדוש ברוך הוא, זה יותר אדמייר, יותר הערצה מאשר אהבה. ככה אני מרגיש את אהבת השם, קשה לי להבין אהבת השם במובנים של בשר ודם. אמנם שיר השירים כולו בנוי כדי ללמוד איך לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כמו שאדם אוהב את המשפחה שלו, אבל אני מתקשה בזה, אני יותר מרגיש את הרמב״ם. ברמב״ם אומר, כשאדם מרגיש כמו קטן, זה יותר הערצה מאשר אהבה. אני חושב שזה יותר מדויק. הרמב״ם מתאר את הקשר לקדוש ברוך הוא, את אהבת השם, שנובע מתוך הערצה לקדוש ברוך הוא. כשאדם מחציר את קדוש השם, אז הוא אוהב אותו. זאת אומרת, זה לא סוג אהבה רגילה, אלא סוג של הערצה. כמו שאנחנו רואים אנשים שמעריצים מישהו, מוכנים למסור את הנפש בשבילו. זה, אני לא יודע בדיוק להגדיר את ה... יש אהבה ויש הערצה, ואני חושב מרגיש את ההערצה יותר. אבל אם אני יודע, לימוד התורה, אדם יגיע גם לאהבת השם. זה אחד הנקודות ששנוי קצת במחלוקת בין החסידים לבין המתנגדים. החסידים בעיקר עושים את זה בתפילה, אבל הקשר לקדוש ברוך הוא יותר בתפילה, אתה מדבר איתו, זה מאוד עניינים מה שהם אומרים, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואין לך קשר יותר נחמד מזה, יותר פשוט מזה שאתה מדבר איתו, אתה אומר לו ברוך אתה. הם יותר הדגישו את התפילה וחסד, והליטאים הדגישו יותר את התורה. האמת היא ששני הדברים האלה מקשרים, השלושה דברים בעולם עומד, תורה, עבודה וגמילות חסדים, כל אחד מהם נחוץ. השאלה היא כנראה איפה לשים יותר את הדגש. הליטאים ישים את הדגש יותר על לימוד התורה, והחסידות יותר על התפילה. עכשיו בוא נראה, משורש מצווה זו ידוע, כי בלימוד ידע אדם דרכי השם יתברך. הוא לא אומר רק את מצוות השם, אלא את דרכי השם יתברך. וזולתו לא ידע ולא יבין ונחשב כבהמה. בדיני המצווה, מה שאמרו זיכרונו לברכה, מאין מתי מתחיל האב ללמד בנו תורה, מי שיתחיל לדבר ללמדו, תורה ציווה לנו משה, פסוק ראשון בקריאת שמע, שהוא שמע ישראל. זהו, היה כאן גוי לפני 2,000 שנה בערך, נשאר מכתב שלא מעניין. ביקרתי בארץ הפילוסופים. תייר יווני שלח מכתב לחברים שלו ביוון, והמכתב הזה נשאר באיזושהי צורה. ביקרתי בארץ הפילוסופים. אצלנו, ברגע שהילד מתחיל לדבר, כבר מלמדים אותו תורה. ואחר כך מלמדו מעט מהפסוקי התורה, שיהיה בן 6 או בן 7, שמוליכו יצא מלמדת הכל. בית ספר הראשון בהיסטוריה היה לעם ישראל. ראוי לכל בן דעת שייתן ליבו שלא להכביד עוד הילד בלימוד בדור רך האיברים ורך הלבו, אבל שיגדל ויתחזק בו ליבו בתוקף איבריו ועצמותיו יבלו נוער, ויוכל לסבול יגיעת הלימוד. ולא יקרנו חולי ההתהפכות בסביבת היגיעה הרבה עליו. ואולם,
אחר יתחזק כוחו, ויהיה בו עיניו להביא לכל הרב, אז ראוי וקשר, הדבר המחויב להביא צברו בעולה של תורה, ולא ירפו ממנה אפילו כחוט עשרה, ישפיעו תמיד מיין ריקה וחילה ונפשה. פה אני רוצה לומר משהו שלא לא יודע מי יסכים איתי, מי לא יסכים איתי. פה כתוב זה נכון, שצריך לכאורה גם אפילו לקפות על הילד ללמוד. אבל הרמב"ם בעצמו לא כך אומר, לכאורה, הוא אומר שצריך לקנות את הלב של הילד. גם בגמרא כתוב סיפור על מלמד תינוקות אחד, שאיך אומר, אלה שלא למדו, נתתי לה, היה לה דגים, היה לה אקווריום בבית, משהו כזה, הוא אמר, מי שלא למד, נתתי לו דגים שישחק איתם, בשביל שאם הוא ילמד, יקבל פרס, נתתי לו דגים. ואת רואים שצריך גם לפתות. הרמב"ם מביא בפירוש המשנה שלו, שמפתים את הילד. לא, הוא לא מדבר על הכפייה, אלא על פיתוי. הוא אומר, ילד קטן נותנים לו סוכריה. הרי זה מה שעושים היום גם כן. מסמידים, מה זה מסמידים? מקבלים פרס אחר כך. מקבלים ארטיק, או אחר כך קצת יותר מבוגר, נותנים להם כרטיס לקנות. זאת אומרת, לחנות ספרים, מקבלים קבלה שלפי סכום מסוים שהם יכולים לקנות ספרים. השאלה הגדולה היא כפייה או שכנוע, ומה עושים אחד לא משוכנע לגמרי. צריך גם למצוא פתרון לזה גם, אני חושב. בגמרא כתוב משהו מעניין. יש גמרא שצריכה הרבה הסבר. אף אחד כמעט לא מסביר את ההסבר שלי, אבל בכל זאת מצאתי מישהו שכן מסביר את ההסבר שלי. יש גמרא מעניינת מאוד במסכת חגיגה, דף ה'. שלושה הקדוש ברוך הוא בוכה עליהם בכל יום. מי שיכול לעסוק בתורה ולא עוסק, מי שלא יכול לעסוק בתורה ועוסק, וזה כולם שומרים את הראש. אם הוא לא יכול ללמוד, אדם, צריך לסמור. אני מפרש לא ככה. אדם שלא יכול ללמוד, צריך לתת לו מסגרת אחרת. אי אפשר לפות עליו ללמוד, צריך לתת לו מסגרת אחרת. יש יששכר ויש זבולון, שיעבוד ויפרנס את אדם לפרחה. כך אני לומד, שהכוונה אם אתה מכריח מישהו שלא מתאים לו ללימוד, זה לא יעזור לו, זה רק יזיק לו. אתה צריך שיקבע איתם לתורה ויצא לעבודה. צריכים למצוא לו מסגרת של עבודה שתיתן לו אפשרות. כי תמיד היה גם זבולון בעם ישראל, לא רק היה יששכר, יש גם זבולון. וזה אולי הברכה, ככה אני למדתי, שזה הברכה של יעקב ליוסף. יעקב בירך את יוסף, מה אמר לו? שבך יברך ישראל ישמחה אלוקים כי אפרים ומנשה. אפרים היה לומד תורה אצל אבא שלו, ומנשה היה עוזר לו לנהל את הממלכה המצרית. צריכים לדעת, לפעמים צריכים להשתמש בכוחות להיות מנהל הממלכה, ומי שיכול ללמוד לומד, מי שלא יכול ללמוד, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו את התכונה הזאת שיפרנס את יששכר, אם יעזבו. זה, לכן, פה מדברים רק תמיד על הלימוד, זה נכון, כי זה העיקר. אבל אני חושב שהגמרא היא פותחת פתח למחשבה נוספת, שלפעמים צריך גם לדאוג לאלטרנטיבה. שהילד הזה לא יצא לתרבות רעה, אם הלימוד לא מדבר אליו, רק מזיק לזה, מסניא אותו, אז צריך למצוא לו פתרון אחר. אומר פה, כי המילים האלה קצת חריפות, וירפו ממנו אפילו כחוט עשרה, מחויב להביא צווארו בעולה של תורה, זה כן. אבל צריכים גם לדעת שלא, יש גבול עד כמה אני יכול לאלץ בן אדם, כי אני רואה, למה אני מדבר על זה? כי אני עסקתי עם נושרים, אלה שנפלו מהמסגרת. הלחץ היה מדי חזק עליהם. היום יש ברוך השם כנראה מסגרות קצת יותר פתוחות, שהילדים שלא קשה להם ללמוד את עולם הלימודים, שיסתדרו שם, לימודים יותר קלים וגם תוספות שמקילים עליהם. זה אני חושב שזה מה שהגמרא התכוונה שם. מי שאינו יכול ללמוד ולומד, הכוונה שמארצים אותו ולא מתאים לדבר הזה. צריך למצוא מסגרות יותר מקילות, בקיאות יותר, יותר ללמוד איתם חומש הרבה יותר, הלכה יותר, ולא הגמרא. וכן מניין המצווה ושמרו זיכרונם לברכה, עד היכן חייב אדם ללמד את התורה, אמר רבי דמר שמואל, כגון זבולון בן דן. פירוש, אדם שהיה בדרום, ששמו כן, שלימדו אבי אבי מקרא, משנה, תלמוד, הלכות ואגדות.
הקשו על זה בגמרא מה שהקשו, והיה תירוץ שחיול למדה מקרא, דיינו תורה כמו שעשה ביובי של זבולון, אף על פי של זבולון בנתן, אל נמדו אהבה שלו יותר, מי שאוסיף על חיול המצווה כאבי יובי של זבולון, ודאי תבוא עליו ברכה. ומי שלא לימדו אותה ואותיו, שהם היו חייבים ללמד אותו כגון אביו ואביו היו חייבים ללמד אותו ולא לימדו אותו, חייב ללמוד בעצמו, שיהיה גדול ויכיר בדבר, שנאמר ולימדתם ועשיתם אותם, שאדם בעצמו צריך ללמוד לעשות. ואם היה אב ובן צריכים ללמוד, בן בידו של אב, שיוכלו שני ללמוד, אבל אין לו כסף לשלם, שגם הבן ילמד. והוא תלמיד חכם יותר גדול, אז מוותרים על הלימוד של הבן. למרות שלכאורה, ושינם תובניך כתוב עוד קודם, אבל אם בנו נבון ממנו את עמדו מקיים ידו יותר ממנו, אז בן שלו קודם. היה לשלוח את הבן שלו לשלם עליו שכר לימוד, והוא יעבוד בשביל הבן. הפוך, אז הוא צריך ללמוד יותר חשוב. זאת אומרת, פה אנחנו רואים שיש העדפה לאחד שתלמיד חכם. להעדיף את התלמיד חכם יותר. וזה קצת בעיה, אני אסביר מה הבעיה. הבעיה היא ככה, כשאתה עושה מוסד ישיבתי, פעם היה ישיבה, היום יש חדר. מה הכוונה שלי? ישיבה הייתה פעם לנבחרים. או שהוא היה בעל כישרון גדול, או שהיה לו נשמה גבוהה, הוא רצה ללמוד אפילו שלא היה לו כישרון. זה סלקציה טבעית הייתה. ישיבה, ושאר הלכו לעבודה. היום שאתה מכניס את כולם לאותה מסגרת, זה חיידר. מה זה חיידר? בית ספר עממי שכולם לומדים. אתה חייב לדעת ש... וזה בעיה. כשאתה מלמד במוסד גבוה, אתה פונה למבינים, אל הטובים. אז אתה גורם שהחלשים, אפילו הבינונים, סובלים קשה. הבינונים אולי יכולים לשרוד, אבל החלשים נושרים ונופלים. זה בעיה אמיתית היום, שכולם לומדים בישיבה ברוך השם, אז צריכים לדעת שזה חיידר, זה לא ישיבה. אני חושב שההבחנה הזאת צריכה להיות נגד כל המחנכים, שהיום זה לא ישיבה, זה חיידר. וברגע שאתה הכנסת את כולם, אתה צריך לשיטה אחרת ללמוד. אתה לא יכול לתת את השיעורים לפי המצטיינים. כי אתה מפקיר את זה על השם. אמנם פה כתוב, אני יודע, הרב קלימן רצה לעשות ישיבה, אני זוכר שאמר, לכן לא רצה לקבל הרבה תלמידים. הוא רצה לקבל רק טובים, בעלי כישרון. כי הוא לא רצה חדר, הוא רצה ישיבה. אבל אחר כך זה לא עזר לו, כי החיים שלנו כאלה, שברוך השם כולם הולכים ללמוד. אז זה הופך להיות חיידר ולא ישיבה. עדיין מכל מי שאני משער, אני כבר לא מכיר זה, אני עזבתי שם יותר מ-50 שנה אחורה. עכשיו אני כבר לא מכיר את העניין, אבל בזמני, לא, הוא השתדל לא לקבל בחורים חלשים. הוא רצה לגדל תלמידי חכמים בתווקא. רצה שתהיה לישיבה, כמו שאני מגדיר אותה. ישיבה הכוונה לנבחרים. קרא גם לישיבה. ישיבה קטנה של הקדונים. אבל זה, זאת אומרת, הנסיבות החיים שינו את המציאות שלנו. בזמני, כשאני הלכתי ללמוד בישיבה, שאל אותי בחבר לכמה זמן באתי, אמרתי לו עד הצבא, כל כך הרבה זמן. עד הצבא? בשלוש שנים? לא לומדים. אז זה באמת היה ישיבה. מי שכבר הלך ללמוד, הלך באמת. היה מוכן להקריב ולסבול ו... ולהתאמץ, אבל כשאתה מכניס את כולם למסגרת, זה חיידר, זה לא ישיבה. אמנם הם מבוגרים, חיידר פעם זה היה לילדים קטנים, אומר, החיידר זה ממשיך הלאה. אפילו הכהן זה בקטינת חיידר. ברגע שאתה מכניס את כולם גם לכהן לשנים הראשונות, אתה צריך גם לחפש מכנה משותף לכולם, וזה לא קל. יש מצטיינים שהם באמת צריכים חומר אחר לחלוטין. אז באמת הישיבה קצת מפתחת את העצמאות, שכל אחד ואחד שיכול, המוכשרים באמת סוללים דרך לעצמם, אבל זה לא פשוט, זה צריך כבר עצמאות. זה קשה מאוד במסגרת, במסגרת אתה יודע שאתה שבוי במסגרת,
אז רבי שפעם טען שהישיבות ביטלו את האמרציות, אבל גם קיצצו את כנפי הגדלות. כי זה, זה יוצר סטנדרט. כשאתה נמצא בקבוצה, אתה הופך להיות חלק מהקבוצה, יש איזו רמה סטנדרטית. אין, אתה לא מפליג לשמיים. אתה נמצא במסגרת, המסגרת מצמצמת אותך. זה בעיה חשובה לדעת את זה. אז פה מתוך הלכות קדימה זה כך. ועד למתי חייב אדם ללמוד תורה, עד ימותו. שנאמר, פן יסור ופק, פן יחייך. עוד הפליגו חכמים בדרך, בדבר הדרך מוסר, וללמד לאדם חפץ ואמרו שאפילו בשעת מיטה חייב אדם ללמוד תורה. חתם סופר באמת, ברגעים האחרונים של החיים שלו, עוד ביקש שידברו דברי תורה לידו עד שנפטר לבית עולמו. זאת התורה אדם כמות בעל. כל אחד מישראל חייב אותנו תורה, בין עני, בין עשיר, בין בריא, בין נשואים. כאמור זכרונה וברכה, שבעסק התורה התרפקו כל האיברים. אפילו אני המחזר על הפתחים, ואפילו בעל אישה ובנים, הכל חייבים לקבוע איתם לתורה ביום ולילה. לא חייבים ללמוד כל היום, אבל לקבוע איתם ביום ולילה. שנאמר, והגית בו יומם ולילה. ומה זה הגית בו יומם ולילה? לא בלי הפסק. אלא גם ביום וגם בלילה. תחינת דירו של אדם אחר המוות על שיתבטל מן הלימוד. כמו שדרשו זכרונם לברכה, מדכתיב, פותר מים ראשית מדון. מים זה תורה, והדבר הראשון שכדור שואל אותו בלימודים, אם למד את התורה. כלומר, מי שפותר את עצמו מן המים, ראשית קטטם לנפשו אחר שימות. וזהו מענישים אותו, כי אין מים אלא תורה. שלמה רואי כל צמא לכל המים, נמשלו דברי תורה למים, לפי שאין התורה מתקיימת, אלא באיש דקה ושפל רוח לא בגבלה, כמו שמיים גם כן עומדים בערים אלא בעמקים. כמו שאכן מה שאמרו זכרונה לברכה, שחייב אדם לחלק זמן על שלושה חלקים. שליש בעסק התורה שבכתב, שליש בעסק דבר שבעל פה. כלומר, להרגיל עצמו להיות בקיא בגרסת המשניות והברייתות שתהיינה שגורות בפיו, ושליש להבין עניינים משורש. זה לא יש התפלגות באחד מהם, אין נשכח השאר. לא נתרכז רק בדבר אחד. שלושתם הם עיקר התורה שאי אפשר לדעת אותם, זה לתם. וזה מעניין, אם דיברנו קודם על הגמרא, אז אומנותם טען שהגמרא שלנו זה בבלי, זה בולל מגולם להכל. מי שלומד גמרא יוצא ידי חובת הכל. יש שם גם פסוקים, יש שם גם את התורה שבכתב, התורה שבעל פה וגם פלפולים. ואכן מה שאמרו, אחד מי שכתב הקדמה לגמרא אמר דבר יפה. אמר שאתה לומד תלמוד, אתה למעשה מחבר תלמוד. אי אפשר ללמוד תלמוד בלי להוסיף עליו. בצד יש תוספות, כל מיני קושיות ותירוצים. הוא אומר, באופן אוטומטית, כשאתה לומד, אתה מתחיל לשאול שאלות. אם אתה שואל שאלות, אתה צריך גם לתרץ אותן, אז כאילו הוספת על הגמרא משהו. כל אחד ואחד שלומד גמרא, הוא למעשה מוסיף על הגמרא. כי זה מחייב את האדם להתבונן ולשאול ולתרץ. כן, מה שאמרו שחייב אדם בכל מקום להושיב פניותי תינוקות. עיר שאין בה תינוקות של בית רבן תיחרב, ו-25 תינוקות משיבים את זה לאדם אחד. מה שאמרו, שלא יאמר אדם כשבני שני, שם עלי פני לעולם, כי לא ידע אדם מה ילד יום, שיזכו של העולם מתחדש יום יום, ומדיח את האדם מדבר לדבר, מתרדה על תרדה, ונמצא כל ימר, יוציא בבעלה אם לא ייתן לו פני על כל פנים לדחוק עצמו לעסקה של תורה. כתוב, קובעי עיתים לתורה, יש המילה, מילה קובעים, זה לפעמים גם לשמש כלשון לגזול. אם אדם לא יודע לגזול מהחיים, אז הוא לא יספיק ללמוד תורה. חייב גם לדעת לגזול מהעיסוקים שלו, להכריח את עצמו, כאילו לגזול מהעיסוקים. אז יש לאדם. זה למול. מה? זה חשיבה למול מהנורמה הרגילים. כן. זו מילה. נכון, זה נקרא קובעי עיתים לתורה, שגזלת מהעסקים האחרים שלך את הזמן והקדשת אותו לתורה. אז אומר ככה, אם לא ייתן פנאי על כל פנים, ידחוק עצמו לעסקה של תורה. כל עושה כן מחפש בברכה, מן השמיים מסייעים עליו, מקים עליו, כמו שכתוב, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, מעבירים עליו עולה של מלכות ושוכן בשמחה. כל ימיו בעולם הזה וטוב לעולם הבא. אשרי המדבר לא זה שומעת. ביתר פרטי אמורים בקדוש עם פגישון כמו בריאות גמור. ונוהג המצווה הזה בכל מקום בכל זמן. ישרים אבל לא בנקבות. יש הרבה מה לדבר.
הנושא הזה במקומה של אישה בתלמוד תורה. צריך לדעת, אישה גם מברכת ברכת התורה כל יום. היא חייבת לברך ברכת התורה, כי גם היא צריכה ללמוד, צריכה ללמוד את ההלכות שלה. היא צריכה גם ללמוד מוסר והשקפה. גם זה היא חייבת ללמוד, כי זה הדרכה לאדם איך לחיות לחיים. והיום זה מה ששלט את החפץ חיים. כתוב בגמרא שלא ראוי לאישה ללמוד תורה, כי זה לומדת תפלות. הוא אומר, היום שכל כך בתפלות היא לומדת, טוב שתלמד קצת תורה, שזה יוציא את התפלות מהראש שלה. זה מה שכתוב פה, לא בנקבות, היום קצת השתנה, אבל יש קצת בעיה, יש כאלה שמגזימות, שרוצות גם ללמוד גמרא. אז כתוב, ארור, זאת אומרת, לא ללמד את ביתו, כל הלמד את ביתו כאילו לימדה תפלות, אבל אם היא לבד יודעת, היה לנו גם גאוניות פעם, שאפילו היו ראשי ישיבות, היו מרצות לתלמידים מאחורי מילון. הבת של מרן שפירא, כשאבא שלה נפטר, לא היה מי שילמד, אז היא הייתה נותנת, היא הייתה ראש הישיבה שם. מאחורי מילון היא נתנה שיעור לתלמידים. שנאמר, בניכם דרשו זכרונה לברכה לא נותן לבכם, וכן אינה חייבת ללמד בינה, וכל שלום וחיוב ללמוד לא חייבת ללמד. אבל בכל מקום, רואה לכל אישה להשתדל שלא יהיו בניה מארץ, אף עוד כשנה וחזר לנו מה דבר. מה השכר שלה? כן, אינה מצווה מדין ושכר תרבו והמלה, שזה השכר של... כתוב, מה השכר של נשים שמחכות לבעליהם שלומדים תורה ושמליכות את הילדים ללמוד תורה. וגם האישה שלמדה תורה שכר יש לה, אף פי שכן ציבור חכמים שלא ילמד אדם לביתו תורה, לביתו, כי היא צעירה ולא תופסת. אבל אם היא כבר מבוגרת, אנחנו רואים שברוריה, אשתו של אמיר, הייתה לומדת הגמרא מתבטא בלשון הגזמה, שהיא לומדת כל יום 300 חכמים. לפי שדעת אנשים קלה וצדק אותה, זה עובד, אני יודע כמה, אבל אני מסביר לזה מה הכוונה ככה. מה פירוש? אם אדם בא לשדה ורואה פרופסור מכובד מחטט באדמה ומוציא איזה חרס ושמח שמחה גדולה, הוא יבין מה זה או לא מבין מה זה. למה? לא יודע מה זה ארכיאולוגיה. גם פה, מי שלא חי את הגמרא, הוא לא מבין מה זה גמרא. הגמרא מדויקת מפה ושם איזה דיוקים קלים בנירה, ומשם בונים בעניינים שלמים, הוא לא יבין את זה, אם הוא לא חי את זה. אז זה הכוונה, אישה, דרך כלל, אני זוכר מה שאשתי הייתה אומרת, כי לפעמים הייתה נכנסת בבוקר, וראתה את הרמת הספרים שלי עם התלמידים, כל הלילה ישבנו על מילה אחת, אומרת, ברוך השם שאני לא חייבת עם אותו. זה לא בשבילהם, הריכוז הזה בצורה נורמלית כזו, שאנחנו יושבים לילה שלם רק בשביל להביא משפט אחד בגמרא. מוצאים עוד ספר ועוד ספר ועוד ספר, והשולחן נערם את הרימה הגדולה של ספרים, וכבר מגיע הבוקר, היא מאירה אותה, נלך לישון. אז ככה זה. ואומר הזה לא לימד לנו תורה, שידע לקרוא לספר תורה ויבין פירוש הכתובים כפשטם. הוא אומר, מאמן מה שהוא אומר, צריך שידע לקרוא לספר תורה ויבין פירוש הכתובים כפשטם, ביטל עשה זה. הוא לא אומר שצריך שידע לזכור את החומש, אלא למד אותה, איך ללמוד את החומש. וכל מה שיהיה סיפק בו, זה חידוש קצת, שהוא אומר, ידע לקרוא, ולא אומר שידע את הכמות. כל מי שסיפק ויודע ללמוד לשום צד, בכלל עשה זה הראשו גדול מאוד אם לא יקמנו, כי המצווה הזאת היא לכולם, כמו שחזל אומרים, ביטל הקדוש ברוך הוא על ג' הגבות המורות ולא ביטל על מסע של תורה.